היה לי רעיון, לכתוב מחזמר על הזמרת האהובה עליי, קוראים לה ב' י' נ' ו' ה' סמך ה' ביונסה, מחזמר של ביונסה, איזה רעיון זה לכתוב מחזמר על ביונסה. כן, מה יהיה במחזמר? יש שם בחורה שהולכת ולומדת בבית ספר רגיל לגמרי, והיא נערה חמודה עד שהיא מתאהבת באיזשהו זמר שהוא זורק אותה והכל נגמר, והיא שרה את השיר to the left, to the left, to the left, to the left, ואז היא מקבלת כוח והשתן עולה לה למוח, והיא שרה את Who run the world girls, who run the world girls, hey fucking bastard. ואז היא פוגשת עוד חברה יותר מרגשת, קוראים לה ליידי גגה, והיא שרה את טלפון, זה להיט בארצות הברית. דונלד טראמפ מגיע ביום שני, אני לא יכולה לחכות לדונלד טראמפ, הוא עושה לי את גבעת טראמפ, אני רוצה לקפוץ על הטרמפולינה של דינה טרמפולינה, קוראים לי דינה טרמפולינה, דונלד טרמפולינה, עובדים על הביט בשביל אמא ואבא שיהיו לסבא ויתנו לי במבה. כן, ילדים בישראל לא להרים לבוטנים בגלל שהם גדלים על במבה. דונלד מגיע לארץ פגיע, דונלד מגיע וקופץ בטרמפולינה, דונלד טרמפולינה, אמרתי לו תגיע לפינה, פינה. אם מגיע דונלד למקום שהוא מרגיע, למשל כמו קורסיני, אני אומרת לו תוריד את המיני, תשב על השולחן, תפתח את הרגליים ותראה לי את הזמן שעובר בארצות הברית, שאתה עדיין השליט. דונלד טראמפ, לא מאמינה לך, אבל זה לא משנה כי אני לא אחותך, אני לא במדינה שלך. אז מה זה משנה לי? כי במדינה שלי הכל סבבה, אוכלת במבה ולא אלרגית לבוטנים, אבל נמנעת מגלוטן, נמנעת מחלב, ואיתמר תשים את הביט עכשיו, אנחנו על זה. וואו, מה קורה? זה נשמע טוב, ככה צריך לעשות, שפשוט אני אתן לך קיו וניכנס לאות.